פודקאסט מכבי תל אביב עם אירוע שלא קרה הרבה מאוד זמן, ואני לא מדבר על ההפסד הראשון העונה בליגת העל, אני מדבר על הפסד למכבי חיפה באצטדיון בלומפילד. 12 שנים החזיק הרצף הלא נורמלי הזה מול מכבי חיפה באצטדיון היפואי. כמובן שהיה ניצחון על מכבי תל אביב בנתניה בעונה שבלומפילד היה תחת שיפוצים, אבל אם התמקד במשחקים בענק הבטון של תל אביב, אז כן, מעל 12 שנים, 1-0 למכבי חיפה, מאבק האליפות נפתח מחדש, הפער יורד ל-5 נקודות, אני לא הסכמתי עם כל ההכתרות המוקדמות של מכבי תל אביב לפני מספר שבועות, גם היום אני לא חושב שזה סוף העולם, זאת העונה, היא עונה שתעבור עוד כמה תהפוכות בדרך לדעתי, ואנחנו נתחיל ונמשיך לראות את העומסים ואת הלוח הצפוף הזה, נותנת אותותיו על הקבוצות, על שתי הקבוצות, אתה יודע, יום מכבי חיפה ניצחה, יום ראשון נגד מכבי פתח תקווה, של רן קוז'וק, שחייבת את הניצחון לא פחות ממכבי חיפה, ופתאום רפאלוב אולי לא יכול לשחק, ושרי אמור להיות עם המשפחה שלו בהולנד, זאת אומרת, גם הניצחון היום של חיפה, אתה יודע, הוא שם אותם על איזשהו ענן עכשיו, אבל הדברים כל כך דינמיים ונזילים בעונה הזאת, באמת ראית שאף קבוצה לא באמת מביסה איזה מישהי, רק את אשדוד, פחות או יותר. ופתאום אתה חושב, אתה מסתכל על השתי נקודות נגד חדרה, ואתה אומר, לא היה כדאי יותר. מצד שני, אם אתה מסתכל גם על הנקודות בכללי, בסופו של יום יש פה קבוצה שאיבדה שתי תוצאות תיקו, אחת בתחילת העונה ואחת עכשיו, והפסד, מול יריבה שגם היא כמעט ולא מאבדת נקודות. זאת אומרת, זה מרוץ דו ראשי, הוא היה מרוץ דו ראשי לאורך כל הדרך, הוא יהיה כזה עד לסיום, המשחקים בין היריבות האלה, המשחקים הישירים, לדעתי, כפי שהוכח גם באליפויות של חיפה, לא יכריעו את גורל האליפות. יכריע אם איפה כל פחות. אם מכבי תל אביב הייתה מנצחת היום, יכול להיות. אתה מדבר אחרת. כנראה אתה מדבר אחרת. כי הפער היה גדול. נכון. בסדר, אבל זה לא ככה. גם חיפה הגיעה למשחקים מול מכבי בעונות של בחר, שהיא לקחה אליפויות, והפסידה. ופתאום זה שאף אחד, זה שאף אחד לא באמת נפתח. לא, זה שאף אחד, מכבי תל אביב, גם היא הייתה מנצחת, לא היה אומר שהאליפות סגורה ושהם לקחו, זה ברור. אבל אתה יודע, זה היה פער גם מנטלי, גם של הרבה מאוד נקודות, של לסגור. מאוד אוויר. בדיוק, זה הרבה מאוד אוויר, אז ככה שאתה יודע, היית מדבר אחרת, אם היית מנצח, ואתה יודע מה, היית מדבר אחרת, אם מכבי תל אביב הייתה טובה היום ומפסידה. יכול להיות. ואני חושב שמכבי תל אביב, מעבר לזה שהיא לא הייתה טובה היום, אתה גם לא ראית שהיא התמודדה מול איזו יריבה ענקית, שבאה לבלומפילד וקצ'ה אותה, וזה לא דומה בכלל. נכון, אבל ל-3-0 של העונה שעברה לצורך העניין. נכון, אבל אתה התמודדת נגד יריבה שבאה מוכנה מאוד טקטית, מוכנה מאוד טקטית לכל תרחיש, ממש מוכנה לקבוצה, למכבי תל אביב, ומצד שני, אתה ראית את מכבי תל אביב לא מגיבה נכון בכל שלבי המשחק. נכון. ואיפה ראית את זה? מכבי חיפה. אוקיי, קודם כל. מכבי חיפה שיחקה ישיר מהרגע הראשון של המשחק. היא לא באה להחזיק את הכדור. מתי נתנה פס אחורה? רק ששחקן היה, אתה יודע, ממש לבד. לא ראית את זה. לא ראית את הניסיון, אתה יודע, להחזיק בכדור. כל הזמן ראית אותם נסים לקדם את המשחק קדימה, וכבר מהמערך ראית את ה-5-3-2 שלה, שחלילי וקורנו לוקחים כל אחד קו, ומנסים לשחק כמה שיותר מהר קדימה. עכשיו, אם הקבוצה עוד מנסה לשחק ישיר, יש סיבה למכבי תל אביב ללחוץ אותה? לא. ועכשיו אתה, כאילו מכבי תל אביב באה למשחק ואומרת, אני לא משנה מה, וראיתי את זה ברעיון דרך אגב שלפני המשחק, שדיברת עם רובי קין, שלא מה אנחנו נשחק את המשחק שלנו, אבל לא. יש לך יריבה, והפעם יריבה איכותית באמת, אתה צריך לדעת להגיב אליה. זה לא אתה עושה מה שאתה רוצה נגד כל יריבה. רוב היריבות בליגה זה נכון, אתה עושה מה שאתה רוצה וגם אתה לא תהיה טוב, אתה תיתן את הגוף, אתה תנצח וזה מה שראינו עד עכשיו. אני נגד יריבה כזאת, עם שחקנים קצת, סליחה, קצת יותר איכותיים, אתה לא יכול ללחוץ יריבה כזאת, אתה ראית מההתחלה, כבר מהרבע שעה הראשונה, יותר מדי כדורים ארוכים שנוחתים לך שם בין הרגליים. שההתמודדות שלך בכדורים ארוכים לא הייתה טובה, ואתה לא היה לך סיבה בכלל ללחוץ, שאם דוחפים את הארוכים האלה. חוץ מזה, אתה ראית בדקות הראשונות, שאתה מנסה, עכשיו מכבי עם כדור, אוקיי, שאתה מנסה להניע את הכדור, וראית מכבי חיפה ב-5-3-2 לוחצת 1-1, ממש 1-1, ורק אחרי שהצלחת, שמכבי תל אביב הצליחה לשבור את קו הלחץ הראשון, רק אז היא חזרה מהר מאוד אחורה עם כל השחקנים,
אוקיי, היא הייתה מאוד מאומנת בקטע הזה. היא לחצה גבוה ושירה שירתה שאיכשהו שנשבר הלחץ. כולם, כל הסרט שחקני השדה שלה חוזרו אחורה וניסו למצוא כמה שיותר מעברים. ובסופו של דבר גם השער נבע ממעבר. אתה מצד שני ניסית להניע בכוח, הם ידעו שאתה תנסה להניע בכוח. למה לא לתת כמה ארוכים? כמה חצים? לשחרר קצת הלחץ? לגרום למשחק, לכדור, להיות בחצי של היריבה. למה לא לנסות את זה? תמיד כל החשיבה שלך הייתה שונה. והכי משמעותי בעיניי, אתה יודע מהו, השער הראשון. השער הראשון כבר שינה את כל המשחק, זה נתן לגיטימציה להתגולל יותר וצאת רק למעברים, וראית שבחצי השני מכבי תל אביב לא באת פעם אחת למסגרת. פעם אחת. אז זה מראה לך שמכבי תל אביב, גם שהייתה כבר צריכה להגיב, אז היא לא הגיבה טוב, ואנחנו גם ניכנס לזה לפרטי פרטים עוד מעט. טוב, אני רוצה להתחיל עם הפתיחה של המשחק. אני חושב שקודם כל מבחינת ההרכב, אתה יודע, כולם הצליחו להכשיר את כולם בזמן, צבורית, לוקאסן ויוריס, אפילו דוידה שהיה בספק, ואמרו שהוא לא יהיה בסגל, בסוף כן היה בסגל, אבל המשמעותיים היו יוריס ולוקאסן כמובן. מבחינה הזאת לא היה איזושהי הפתעה, זאת אומרת ההרכב שפתח הוא הרכב החזק, אפשר להגיד. אפשר לומר. אבל הפתיחה של המשחק, אחת הפתיחות הכי ביזריות שאני ראיתי העונה, כנראה הכי ביזרית שראיתי העונה ממכבי תל אביב. אתה יודע, המסירה שם בדקה הראשונה מתחת לרגל של מוסקרה. עכשיו, עזוב שלא קרה מזה כלום בסוף, כן? אבל הוא באותו רגע מרסק את כל הביטחון של הקו האחורי. על מהלך כאילו הכי פשוט בעולם, תעצור את הכדור. הוא כמעט עשה שם דודו הוואט. עכשיו, זה מתחיל מזה. זה התחיל לפני כן. עוד שנייה זה... מצב שם של דין דוד, או לפני כן, בדקה הראשונה. כן, זה בדקה הראשונה. נכון. שסבורית הוא מצליח להרחיק כמו שצריך. נכון. ואז קורה החזרת כדור הזאת, והוא מסתבך. ואז אבישי כהן מחזיר כדור אל לוקאסן, ולא רואה ששרי עומד שם, בינו לבין הכדור. נכון. מסר אל עיבר, כאילו, אתה יודע, בלי בכלל להסתכל, בלי להרים את הראש. למה זה נובע? כמה פעמים אני ואתה צריכים לדבר על הנושא הזה שהמגעים יחסים לאמצע ומנסים לנהל את המשחק. הנעת כדור, כן. כאילו הם עכשיו השש של הקבוצה או הקשרים ההתקפיים של הקבוצה. אתה במשחק הזה נגד יריבה שבאמת באה מוכנה, אתה ראית כמה שזה פוגע לך. המחדר הבא מוכנה לזה. נכון, אבל אתה ראית כמה זה פוגע לך בענת הכדור. אתה ראית כמה זה פוגע לך גם בענת הכדור וגם אתה יודע, גם מבחינת העבודה שלך בלי כדור, גם היא לא טובה. למה? כי גם כשאתה מאבד את הכדור, חסרים לך שחקנים מאחור. ראית כמה פעמים אבישי כהן ורביבו היו חסרים? אז זהו. זה היה בלי סוף. אז אני רוצה להגיד שמתחילת העונה, והיו פה משהו כמו, כמה פרקים אופק? 22? מתחילת העונה? 23. איך? באמת? כן? 33 פרקים מתחילת העונה? איך זה? יש גם אירופה ומוקדמות. כן. אוקיי. 30 פרקים, זה היה מדויק. אוקיי. 30 פרקים אנחנו יושבים כאן ומדברים, ואנחנו מתקשקשים על זה לא מעט אני ואתה. ואני מנסה לאתגר אותך, ואני הולך נגדך, ומביא דוגמאות של אנשים אחרים, ואנליסטים, ומה כן אפשר להרוויח, מה לא אפשר להרוויח. יש שני דברים שאתה ואני היינו מאוד עקביים לגביהם מתחילת העונה. הדבר הראשון, מכבי בהתמודדות כדור ארוך, גרוע. נכון. עשה את זה גרוע מאוד? נכון. אחד. מאוד. גרוע מאוד, אחד. מאוד. שתיים, מכבי תל אביב, השימוש של רובי קין במגנים תוך כדי המשחק, הוא שימוש שלא עובד. הוא שימוש שלא עובד עכשיו, אתה התעקשת איתי כל הזמן, ואני ניסיתי גם להבין את הצד השני, ובפרק קודם אפילו היו שאלות שעקצו אותנו, האם לא הבנתם שככה וככה. השימוש במגנים, איפה היום הוא בא באמת? איפה היום זה היה האסון של המשחק הזה? זה היה האסון של המשחק הזה, כי כל מה שמכבי חיפה הייתה צריכה לעשות, זה פשוט לסגור אותך. האמצע. באמצע. יפה. ופה זה נגמר המשחק. ואיך זה קרה? המשחק מת. ואיך זה קרה? קודם כל היה להם רביעת אמצע. נכון. קודם כל. הוא לחץ אותך ביהלום. אבל רביעת אמצע אמיתית, לא שני מגנים שיחסים לאמצע. לא. רביעת אמצע. היה לו, עלי מוחמד, ג'אבר, שרי ורפאלוב. בדיוק. הם היו עם רביעה באמצע מול השלישייה, ועוד מגן שתמיד נכנס. נכון. ואז הם ידעו שהם מרוויחים ישר מטיסים את הכדור לכיוון שאיפה שהמגן שנכנס. יפה. וזה היה קל. עכשיו, ברגע שאתה לא רואה את זה ולא מדלג לתורג'מן, כי הוא היה אפשרות דילוג היחידה שלך בעצם, זה אבי לא יכול לרוץ בספרינט עם גולדברג. ברגע שלא דילגת לטורג'מן דעתי פעמיים כל החצי הראשון. אתה גם לא דילגת באמת לטורג'מן, אתה דילגת לטורג'מן לגוף. כן. ואז הוא מיד נתת כדור אחורה. בוריד נתת כדור אחד לעומק. פעם אחת. יפה, זה הפעם היחידה. אולי היה עוד פעם אחת בהמשך המשחק. פעם אחת על עומק. אז זהו, אז לא היה עומק. גם את זה לא דילגת. היה ארוך לגוף. איפה ראית את הקושי? מה קורה עכשיו? תנסו רגע להיכנס לציר הזמן של המשחק. חיפה לוחצת. אוקיי? זה קורה גם בגול, אגב. חיפה לוחצת. אתה כבר מצליח איכשהו לברוח מהלחץ,
אוקיי, ואז מה קורה? המגינים שלך אוטומטית עושים את התנועה הקבועה דרך האמצע, ואז דור פרץ, שגם הוא הולך דרך האמצע, מאבד את הכדור. כשדור פרץ מאבד את הכדור, שתי הכנפיים שלך רחבות לגמרי, פתוחות, רק תרוץ שם, ואז מה קורה? מי שבאמצע בורח הצידה, ואז האמצע ויש לך בור. אתה כאילו מנסה לחסות בור עם בור אחר, ואתה חשוף מכל הכיוונים, וזה רק כי הם עומדים במקום שלא צריכים לעמוד בו. זה הכל. וזה קורה זה... כל העונה. נכון. אבל לא מענישים אותך על זה נכון. מספיק. היום באה קבוצה שהענישה אותך, סגרה אותך כמו שצריך אחרי זה במשך 75 דקות, ונגמר המשחק. אתה רוצה שנתח לך את הגול קצת יותר לפרטי פרטים? יאללה. אז ככה, קודם כל הרי זה מתחיל מזה שמכבי, הרי מכבי תל אביב, מדלגת אחרי מסירה לא טובה לאחור של רביבו. זוכרת המסירה לא טובה למוסקרה? ואז הוא דוחף את הכדור ארוך, זה מגיע לפרץ. הוא נותן את זה ליוריס שנמצא עם הפנים, מקדם את זה לטורג'מן, ואז הוא רואה שדור פרץ לידו, ויש לו שטח לצאת, ממש היה עם הפנים לצאת. אז הוא נותן לדור פרץ כמו שצריך, הוא מוציא לו את זה, דור פרץ מתחיל, אתה יודע, את היציאה שלו. עכשיו הוא התמעמע קצת יותר מדי עם הכדור, בינתיים גבי עשה לו, אתה יודע, עשה לו פתיחה ממש יפה מצד שמאל. עכשיו, במקום שהוא ימסור לו ג'אבר, שבעיניי היה מצטיין במשחק, היה מצטיין. היה נפלא. ג'אבר חילץ לו את זה קדימה למוחמד, שקידם את זה לדין דוד, היה לו זמן להסתובב עם סבורית, סבורית יוצא, הקו הגנה, הקו 4, לא היה מסודר בשום צורה, אוקיי, זה לא היה קו, זה היה דמוי קו, הוא נותן את זה ימינה לחלילי, עכשיו חלילי לוקח את רביבו לטיול, ימינה, שמאלה, עוד פעם עכשיו, חלילי, כן. דיברת קודם על הארוכים, על הרבה כן, דברים, כן. חלילי ימני או שמאלי? ימני. למה לסגור לו את האמצע? אבל אתה מבין... כמה גולים היו מהדבר הזה? אתה מבין... הנה, לא, דיברת על העבודה הגנתית, הנה דבר כזה, כמה גולים היו מהדבר הזה? למה לא לסגור לו את הימין? אז הסעיף השלישי שרציתי לתת, מעבר לעניין שהמגנים נכנסים לאמצע, זה ששני המגנים שלך לא עושים הגנה. עכשיו רגע, לא סיימנו. זה אותו הליקוי, הם עושים את אותם הליקויים שוב ושוב ושוב. בסוף הוא נותן לו את הקו. נכון. ואז מה הוא עושה? הוא מוציא... הוא מגן אמיתי, לא כמו שלך שנכנס לאמצע ומתברבר שם. כן. הולך עד קו הרוחב, מוציא רוחב לרפאלוב שנכנס נהדר. מכבי תל אביב 5-4 בתוך הרחבה. היה להם יתרון מספרי. שוב, לא נדבקים אחד לאחד, ואבישי כהן רואה את התנועה של רפאלוב. תראה, שני המגנים ודור פרץ. נכון. אוקיי? אבישי כהן רואה את התנועה של רפאלוב, הוא מקדים, עכשיו רפאלוב לא יותר מהיר מאבישי כהן, הוא מקדים פעם אחת, הוא בועט דרדלה, השוער רודף את זה. לא מספיק טוב, והוא מקדים אותו פעם שנייה על הריבאונד, אוקיי? זה לא יכול להיות, וגם אחר כך גם מוסקרה יוצא עם הרגל, יוצא עם הגוף, זה לא כמו שצריך. שער שבאמת, עכשיו מה הדבר הנוסף הכי גרוע? שמהעיבוד של דור פרץ, ועד הפס של חלילי, יודע כמה שניות עברו? לא. 14 שניות. יודע כמה שחקנים יכולו לחזור אחורה, אתה ראית שם 5 שחקנים מאחור, ויש 5 שחקנים מלפנים, קבוצת הגנה. אתה מבין, זה ההבדל, המחויבות הזאת, להיות קומפקטי, כולם עושים הגנה ביחד, כולם עושים התקפה ביחד, זו קבוצה. פה ראית שאחרי המעבר שאתה ניסית לייצר, זהו, נגמר. אתה מבין, זה ההבדל. זה ההבדל, מי מוכן ומי לא מוכן. כן. המשחק המשיך, דקה אחרי גול היתרון של מכבי חיפה, זה אבי צריך להשוות, בתוך הרחבה. תשמע, הוא עשה פעולה אדירה. בפעם היחידה שגם אבי עשה פעולה גדולה. עושה פעולה של מגן. אתה רואה? בפעם היחידה, יפה. עכשיו רביבו משחק עודב. גדול רז, אה? משחק עודב, נגד חדרה רביבו, הפעם היחידה שעושה פעולה של מגן, בישל. ובחצי השני, איך כמעט נבע הגול שלך, עם סבורית, גם, תודה. שרביבו מגיע עד קו הרוחב? למה לא לשכפל את זה? כנראה או שאנחנו לא מבינים משהו, או שלא יודע, אולי לא רוצים לייצר גולים, מה הסיפור? לא, היה לך את מילסון שפתח לך את כל הדבר. מילסון פתח את כל הבעיה הזאת. אבל זה לא עובד ככה נגד קבוצה ברמה שלך. בדיוק. אתה מבין? זה הסיפור. היה לך את מילסון שפתח לך את כל הבעיה הזאת, ברגע שמילסון לא נמצא, אז הליקויים שדיברנו עליהם הופכים אותה יותר חמורים, כי אין לך את השחקן האחר שישבור את זה. ועדיין נגד קבוצה, וראינו גם את מילסון מתקשה נגד קבוצה שמחקה נמוך, ראינו את זה קורה, שיש לך את התמיכה של המגן, לא שהוא תוקע לך את המשחק באמצע. ושוב, אני אומר לך, תוקע את המשחק גם הגנתית וגם התקפית. במקום שהוא יגיע כמו שצריך, ושייצר את העקיפה הזאת, נגד קבוצה שעומדת נמוך, ראית שבגול, משחק קודם נגד חדרה, מה זה עשה כשהוא הגיע לשם? איך כל השחקנים צופפו לעזור שלו, ואז איך זה פתח את כל השחקנים שבהם הגל שני? עכשיו, לפני שאנחנו נמשיך להתקדם לכיוון המשך הניתוח של המשחק, אני רוצה לעדכן אותך שאחרי המשחק אני שאלתי את רובי קין,
את אותה השאלה בדיוק שאתה שאלת אותו במחזור השני של העונה. כן. שזה היה באירופה בכלל. באירופה. אירופה זה היה, אוקיי. שאלתי אותו, וזו הייתה השאלה. אמרתי לו, מתחילת העונה, מי שרוצה גם זה מצולם. מתחילת העונה, אנחנו רואים שהשימוש שלך בשני המגנים, בשני הווינגבקים שלך, הוא זה, אתה משתמש בהם באמצע בהנעת הכדור. אמרתי לו, וזה עבד לך כשמילסון היה על הדשא. אמרתי לו, ראינו שנגד חדרה הם באו מאוד מוכנים לזה, עצרו אותך שם. היום מכבי חיפה גם באה מאוד מוכנה לזה, וגם עצרה אותך בצורה מאוד קלה. מאוד. האם לא הגיע הזמן לשנות את התבנית הזאת, ולעשות משהו שונה? כי אתה כבר נהיה במצב שאתה צפוי, מזהים אותך. היית צריך להמשיך לשאול, אם מהתבנית הזאת, לא כבשת שער אחד מפתיחת העונה, אחד, אחד, הגעת למצב אחד. במצב אחד. תשובתו אם הייתה... לא הגעת, רגע, אם לא עשית שער אחד, למה להמשיך איתה? אז תשובתו הייתה, והייתה זהה לחלוטין לתשובה שהביא לך בתחילת העונה, שהם בשום שלב לא מגבילים את המגנים מלהצטרף להתקפה. הוא אומר, זה החלטות שלהם על הדשא. בסדר. והם יכולים להמשיך, הם אלה שצריכים להמשיך את הריצה, והם בוחרים שלא לעשות את זה. כשיש תמנית ברורה, כן. אז אי אפשר, אתה יודע, אתה לא יכול לעבוד על העיניים שלנו. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, אני יכול להגיד לך, וכולנו רואים, וכל עדי מקבי רואים, שיש תבנית ברורה. הם לא עושים מה שהם רוצים. אני מכיר את רביבו, מאה שהוא ילד, לא יודע בן כמה. אני לא זוכר אותו נכנס לאמצע ונסה להניע כדור, כאילו עכשיו איזה קימיש כזה. לא, לא זוכר את זה. זה משהו שקורה עכשיו, אוקיי? זה גם קרה לו בנבחרת מסוימת, לא שבנבחרת הבוגרת של ישראל, גם. אבל חוץ מזה, זה לא המקרה. את אבישי כהן, אני לא זוכר אותו אף פעם בנהל משחק. לא. זה לא המקרה. זה לא, אני לא, לא אוכל את זה, שזה מה שהם רוצים לעשות. זאת תבנית ברורה, רואים את זה כל הזמן. הם פעם במשחק הולכים לקו הרוחב, במקום שהכל יהיה הפוך, שפעם במשחק יכנסו לאמצע. זה תוקע להם את כל המשחק, מכל הבחינות. עכשיו אני אגיד עוד משהו. ברגע שאתה עושה את הדבר הזה, את התבניות האלה, ואתה חושף לעצמך את האמצע, ואת קו ההגנה, אם יש לך שני לוקסנים מאחורה, אתה יכול אולי להרשות לעצמך, כי יהיה קשה לאתגר אותך במעברים. הכל תלוי יריבות. יהיה קשה לאתגר אותך במעברים. רוב היריבות לא יכולות, כן? נכון. אוקיי. אנחנו נגד מכבי חיפה. אין לך שני לוקסן בהגנה. וסבורית, ודיברנו על זה פרק קודם, ואני אמרתי לך שאני לא רגוע עם סבורית. סבורית היום היה רע. הופעה רעה. כל מכבי הייתה רעה. הפסיד כל מאבק אפשרי. הוא מרחיק כדורים בצורה לא ברורה. משהו שם לא בסדר. בוא אני איתך קצת נתונים, אוקיי? לא רק על סבורית. כן. כל הקבוצה, בלי יוצא מן הכלל, חוץ מיוריס, שאני לא מבין למה הוא יצא, אוקיי? אני חושב שזה עניין שלה. לא יודע, אם זה הפציעה, אז נגיד, כנראה. עדיין לא, בגלל היכולת של השאר, יוריס היו לו, סליחה, יוריס היו לו שבעה עיבודי כדור מפתיחה, כל המשחק. אוקיי, שבעה עיבודי כדור כל המשחק. 71. כן. לוקסן, שני עיבודי כדור, כל המשחק. כל שאר הקבוצה, כולם, בלי יוצא מן הכלל, לפחות 12 עיבודי כדורים. 12 עיבודי כדור לכל שחקן. אוקיי, יש כאלה גם 18 ו-17 ו-16, זה הכיוון. למה? אתה ניסית להניע, החזקת, לא הגעת למצבים יותר מדי, אבל החזקת רוחב רחבה, אתה זוכר את זה? פשוט לא בארוכים, היה גם קצת ארוכים, כן. כמו שאתה זוכר את זה מפעם, יותר קצר. ושהם באו עם הפנים אליך, אם זה בלחץ, ואם זה כשהם עמדו נמוך ויצאו למעברים, אז אתה יודע, כל מעבר היה חצי גול, בגלל זה גם לא הגעת למצבים. אתה היית מאוד מאוד צפוף. מאוד מאוד צפוף, זה אי אפשר להניע כדור בצפיפות, זה נגד החוקים של הנעת כדור. כשאתה רוצה להניע כדור, אתה צריך לרווח את המשחק. תחשוב, הם משחקים נגדך 5-4-1. 5-4-1 יהלום, 5-2-2-1, איך שלא תקרא לזה, אוקיי? אתה משחק 4-3-3. יש לך יתרון משמעותי בקווים, יכול להיות שהם קודשים אותך מהקווים? תחשוב, יכול להיות שהם מגיעים נגדך למצבים מהקווים? למה? למה שלא תממש את היתרון שיש לך? הם, יש להם יתרון מספרי של 8 מול 6 בשדרה המרכזית. אוקיי, סימיץ', פיינגולד, צ'ון, ג'אבר, מוחמד, שרי, רפאלו ודין דוד. 8. אתה עם 6. זהבי, פרץ, גבי, יוריס, לוקסן וסבורית. אוקיי, למה אתה מנסה לתקוף דרך האמצע? יש להם יתרון מספרי שם, למה? כן. לא מבין. הלאה. מה יש לך עוד להגיד על המשחק? מה עוד יש להגיד על המשחק? אתה רוצה לדבר על אירועים קצת או ש... היה את האירוע שקיוף קולט שם עם היד, מסירה של שון לאחור. אני חושב שגם המקרה הזה, גם זהבי וגם ביטון, לא צריכים להוציא את הביתה הזאת.
הרי הם עמדו שם מעבר לקו, גם קיוף עמד מטר מעבר לקו. חכה, עד שהוא יזוז, גם אם אתה מקבל צהוב, עד שהוא יזוז אחורה. אין לך למה. אז זה שהוא הוציא לו כבר היה שני מטר ממנו. אוקיי, לא היה צריך לבוא את הביטה הזאת. מבחינת כל המשחק, אני ואתה נגענו פה בהמון דברים. מבחינתי שני המגנים והלחץ הגבוה של שתי הקבוצות, הם היו שוברי השוויון במשחק הזה. אוקיי? אתה פשוט ענת בכוח ולהם זה בא בטוב. הם לא הניעו וגם זה בא להם בטוב. והמגנים שלך הם הכיסות לאמצע וזה שהם נתנו להם את הקווים והכל, זה גמר את המשחק, זה השובר שבימה במשחק הזה. אני חושב שגם דור פרץ, גם דור פרץ, גם הוא הראה מאוד עייפות, הוא גם לא היה טוב, גם הוא איבד הרבה כדורים. אני אומר לך, גם גבי איבד 16 כדורים, הוא איבד 18 כדורים, דן ביטון איבד 15 אם אני לא טועה, כולם, באמת אני אומר לך, כולם בכוח דרך האמצע בצפיפות, אתה לא יכול לסמן אף אחד שאתה אומר טוב. ואני גם שמעתי דרך אגב בשידור, הנה עוד משהו, החמיאו המון, מאוד, לדור תורג'מן. אוקיי. Okay. עכשיו, הייתה לו איזה פעולה אחת. רגע. אתה ראית פעולה עם תכלית? אני ראיתי... הדריבלים האלה באמצע, מה הם עוזרים? לא, אני ראיתי... שנייה. פעולה עם תכלית, עם תכלית. הצליח להשתחרר שלוש פעמים, נכון? בצורה מאוד יפה, בדריבל יפה מרשים. בפס האחרון, לא. כשהיה אפשרות לבר. דבר לא הגיע. זה הקטע שהם אמרו הפוך, שדווקא הוא בפעולות האחרונות, בשונה משאר חבריו, פס לא הגיע לאלקטרובת. בדיוק. לא היה. שום דבר, לא היה שום דבר תכליתי. עכשיו אני חייב לשאול חוץ מזה, מבחינת הספסל. כן. יש מישהו שלא היה קשיר, או שהיה קשיר ולא היה בסגל? לא, אין דבר כזה. עידו שחר כזה? עידו שחר עם סחרחורות. הבנתי, אוקיי. לא הרגיש טוב. זה שם איזה וירוס שרץ להם בחדר הלבשה, נו, תפס אותם אחד אחרי השני. הבנתי. אגב, דן ביטון נפצע סוף המשחק. לא יודע אם ראו את זה, יצא עם מתיחה באחורי. זה מחבר אותי לעוד דבר. נו, כן. אל תביא מגן ימני. חייב להביא מגן ימני. לא, תשאיר ככה. חייב להביא מגן ימני. לא, תשאיר ככה, לא צריך, זה סנו יקר, זה יקר, תשאיר ככה. אם אתה לא רוצה את זה סנו, יש מספיק מגנים ימניים. אני מסתלבט, אתה יודע שאני... אני אומר, אם אתה זה מנספורד, ואתה לא רוצה את זה סנו, כי אתה לא רוצה לעבוד עם ג'קי, כי אתה לא מחזיק מזוהר, זה סנו, זה בסדר, זה זכותך. יש מספיק מגנים ימניים אחרים, אתה צריך להביא. עכשיו, למה זה מחבר אותי לשאלה? קבי חייבת מגן ימני, היא גם לדעתי חייבת עוד שחקן התקפה. רגע, למה זה מחבר אותי? מה שאמרתי קודם על המחליפים. למי לא היו מחליפים על הספסל? למגן הימני. ולמגן השמאלי. מי לא היה טוב? זה היה פצוע. מי לא היה טוב? נכון. כשאין מחליף... אבל תגיד, אם דוד זה היה תכשיר היום... רגע, כשאין מחליף... ולא פותח? פותח רביבו. אני לא יודע. פותח. יכול להיות. רגע, אני לא... אבל כשאין לך מחליף מישהו, ככה זה נראה. אתה זוכר שדיברנו שגם חלוץ שאין לו מחליף, שהוא יודע שלא משנה מה הוא משחק? יש רק מסי אחד. עוד שבלטקסה היה בספסל. יש רק מסי אחד, אוקיי, ובליגה כל הליגה והמסי שלה, אוקיי, במרכאות מסי. כשאין לך מחליף, כבר יותר מחודש, כמה זמן? כשאין לך מחליף. מאז נובמבר, מה? מסלו, הוא חזר אבל לא באמת הנספר. כשאין לך מחליף, ככה זה נראה. תדע, תמיד, שאין מישהו בקאפ שיושב לך פה במוח, אפילו אם אתה עוד... כאילו אתה עכשיו המוביל. אבל דווקא לרביבו יש את זה. רביבו כן, אבל היום גם לא. אתה כן משחק. אבל היום לא. זה משהו בתחושה. אתה צריך לדעת שאתה צריך להיות תמיד שם. תמיד חד. שאין מה לעשות, שלא שאתה יודע שלא משנה מה, אתה לא מתחלף. אני לא חושב על שאבישי כהן טועה כי אין לו מחליף. אני חושב שזה... הוא פשוט... שזה עושה לו את החיים נוחים מדי. אני חושב שהוא מהיום... שוב. יש כמה דברים שפוגעים בו. קודם כל אמרנו לבד, השילובים... השילובים לא עוזרים לו. לא עוזרים לו. הוא לא מספיק בטוח עם הכדור, כדי שנגיד לך שזה שילוב שיכול לעבוד. הדבר השני עם אבישי כהן, זה ש... וזה קורה לו מהיום הראשון, ולא תשכנע אותי אחרת. זאת אומרת, מהרגע הראשון שהוא הופעת בכורה. הוא כאילו לא מודע לסביבה. כאילו בורח לו. הוא פתאום לא שם לב שיש משום אחוריו. הוא פתאום לא רואה שבין לוקאסן לבינו עומד שרי. אני חושב... וזה קורה לו בהרבה משחקים. כי זה לא התפקיד שלו. מגן ימני? לא, אני אסביר עוד פעם, שנייה. הוא לא מגן ימני, זה הקטע. לא, אבל בנעת כדור... בדיוק זה. בנעת כדור, הוא לא מגן ימני. בנעת כדור הוא קשר. הוא לא קשר. קשר צריך שיהיה את ה-360. כל הזמן לסרוק זה משהו אחר. שחקן שהוא על הקו כל הזמן, זה עולם אחר. זה אחרת, אוקיי? זה עולם אחר שאתה שחקן על הקו, לעומת שחקן שהוא באמצע. וצריך כל המן, אתה יודע, את העניין של הסריקה וה-360 כל הכיוונים. זה עולם אחר. כל הריית משחק, הכל שונה. אז אמרתי לך, הוא לא קשר, לא הוא ולא רביבו, הם לא קשרים. אוקיי, אתה רוצה שהוא יהיה קשר, תזיז אותו משם, שיהיה מגן אבל אמיתי, שיהיה על הקו. כן. כן. והדבר הנוסף שפוגע, ואני שוב חוזר ואומר, שאין לך מחליף תמיד, תדע. גם פה, אם אתה יודע שלא משנה מה, אם אתה לא עושה את העבודה שכמו שצריך, ואין מי שיחליף אותך,
תבין לבד מה זה עושה. ככה זה בחיים. אני אגב ציפיתי שאם אתה מדבר על החליפים, אז דוד החליף את יוריס בדקה 71, אני ציפיתי שקיקו יעלה יחד איתו במקום דור טרוג'מן, אבל זה לא קרה. אני גם חשבתי, וגם אם זה לא עניין של פציעה של יוריס, הייתי מוציא דור פרץ. גם. זה מה שהייתי עושה. יכולתי גם את שניהם, לא קורה כלום. לא, אמרתי, דור פרץ וטרוג'מן בחילוף הזה. כן, כן, כן. בסדר. אוקיי. אז אתה מסכים לי שאת צריך להכניס את קיקו לדשא. ברור. הרגעים האלה. כן, זה חילוף שלא הבנתי. ובתפקיד שלו. נכון, לא באמצע. לא באמצע, בכלל. לא באמצע. שים אותו בתורג'מן. נכון, שים אותו בתפקיד שלו. אתה רוצה להיות עם שני חלוצים? זה משהו אחר, צריך עם תורג'מן מתחת לערן זהבי, שים אותו בעצם. לא, לא רוצה שני חלוצים. לא משנה, נגיד, אבל זה לא. לא היה סיבה לזה. היה צריך להוציא אחד מהם. תוציא את זהבי, אולי טוב. תדבר על זהבי? תשמע, הגיע ללא מעט מצבים. הגיע למצב אחד עם הראש. הגיע למצבים, כן, אבל מה קורה? מה לוז? בתקופה קצת פחות טובה. 5 משחקים. כן, זה קורה לשחקנים הכי טובים. הוא צריך לדעת להתרכז בפעולות הטובות. אם הוא יתרכז בהחמצות שלו, אז הוא יהיה לו קשה לצאת מזה. אתה לא... טוב, אתה ראית את זה מהבית. לי זה הרגיש שבחצי השני, בערך מדקה 60, פשוט ברח מהרחבה מלא. כאילו ניסה בכוח לקבל את הכדור מחוץ לרחבה, למה? אני ראיתי. למה? למה? יש לו מאמן. יש לו מאמן, כי הוא רצה להכניס את עצמו למשחק בכוח. נכון, אבל לא. זה משחק שעבר. כנס למשחק דרך האמצע, דרך המקום שלך. יש לו מאמן, שצריך לדעת למקם אותו. להגיד לו, אתה לא זז בין הבלמים, מקסימום 2 מטר אחורה. בין לבין, בין קו קישור, בין קו הגנה, לא יותר נמוך מזה. וגם לא מעבר, אתה יודע, לרוחב של המגן. בין שני בלמים, בין מגן לבלם. אוקיי, לא ללכת לקווים, אתה מבין? זה מה שצריך, זה מה שצריך כוון אותו, ככה בעיניי. יש לך עוד משהו? אם המאמן, אבל אם המאמן לא עושה את זה, וזה בסדר לו, אז בסדר, לא יודע שלא. לפני שאני אתגר אותך בעוד איזו שאלה אחרת, שעלתה לי. רגע, אני אסתכל פה מאוד, רשמתי לי. שאל בינתיים, אם היה לי עוד משהו. אני לפני המשחק טענתי שצמד הבלמים צריך להיות נחמיאס ולוקאסן. אוקיי. האם אתה מסכים איתי היום? אני לא חושב שזה היה מה שעשה את ההבדל. הבעיה שלך הייתה עם הכדור קודם כל, שניסית להניע בכוח, אוקיי? וסבורית, סליחה, סבורית לא פחות טוב, לא פחות טוב מנחמיאס בנושא הזה, וניסית הכל בעיקר דרך האמצע. ציינת בעצמך שאת החצים שהוא נתן היום סבורית, הוא שם על הגוף. לא, אבל זה הוראה קבוצתית. אתה רואה שלא הייתה את ההוראה הנכונה, אתה היית גם בחצי השני, לא משנה מי עשה את זה, לא היה משחק עומק. כשמכבי חיפה לחצה, הייתה את הרבע שעה הראשונה של החצי השני, אוקיי? אוקיי. שם מכבי תל אביב פתאום שיחקה שונה, היא כאילו אמרה, אוקיי, הם משחקים נגדנו ככה, אנחנו גם שחק ככה, אנחנו גם שחק ישיר. אבל מה העניין? אתה צריך לדעת לעשות את זה. אתה לא יכול לדחוף את הכדור על הגוף של טורג'מן, ואז הוא הוריד אחורה, ואז מתחיל לנעת כדור. אתה צריך לדחוף את זה לעומק, לייצר שם את המאבק בין טורג'מן וזהבי וביטון, לשון, פיינגולד ושימיץ', אתה מבין? אתה צריך לצאת את המאבקים האלה קדימה, שהמשחק יהיה מעבר לקו ההגנה. ושאתה עושה את זה קצר, אז הפוך, הם לוחצים אותך ויש, וקל להם. אתה מבין? זה מה שקרה. לא דחפת את העומק כמו שצריך. ראית מכבי חיפה להבדיל בחצי הראשון, הם כאילו התחילו בנת כדור, משכו אותך, בום של כיוף. כל הזמן. מעבר לקו ההגנה. גם אם לא, אתה ראית את המאבק. אתה מבין? זה ההבדל. הם באו מאוד מאוד מוכנים, מאוד מוכנים. באמת צריך להכמין את דגו על ההכנה שלו, ולרובי קין ההפך, לבקר על זה שהוא גם לא הגיב כמו שצריך תוך כדי. אתה חושב שרובי קין, אתה אמרת בתחילת העונה שמכבי תקום ותיפול על המיקום של דור פרץ. נכון, היה כזה פרק. נכון. שאני לא הייתי בו. נכון? נכון, וזה השתנה לטובה. יופי. מאותו פרק. אוקיי. האם נכון להגיד היום אחרי המשחק הזה, שרובי קין יכול להרוס את פתיחת עונה המדהימה שלו, אם הוא ימשיך להתעקש על שני המגנים באמצע? כי אם חדרה למדה אותך, מכבי חיפה למדה אותך, אתה אמרת משהו חכם עכשיו. ושתהיה לכל אחת הנקודות. אתה אמרת משהו חכם. מה? מאוד. כל קבוצה שתעשה שיעורי בית לפי חדרה, לא לפי מכבי חיפה, לפי חדרה, ואני בטוח שגם חיפה עשתה את זה, אז הם הבינו איך אפשר לעשות את זה. איך אפשר לעשות את זה נגד מכבי תל אביב? אני, אתה יודע, אנחנו פודקאסט מכבי תל אביב, לא בשביל לתת טיפים ליריבות, אבל אתה יודע, אנחנו עושים את העבודה שלנו. כל קבוצה שתעשה את הדברים, כמו, אתה יודע, כמו שחדרה עשתה וכמו שמכבי חיפה עשתה, ואתה לא תגיב בהתאם,
כן, זה יפגע לך במאבק האליפות. אתה עדיין תהיה שם, שוב, אתה תהיה שם עד הסוף, כי יש לך איכויות שאין כמעט לקבוצות בליגה. לא, וגם חיפה לא באמת... אבל מי שזה יהיה, במקום שזה יהיה לך קל, כן. הרי תחשוב שאני מבחינתי, עם כל הכבוד, הקישור של מכבי תל אביב הוא הכי טוב בארץ. אוקיי, הקישור, המרכז שדה. והיום ראית אותם כאילו בדיוק הפוך. היית מפסידים המון מאבקים, מפסידים המון כדורים, מאבדים לא מעט, לא חוזרים מספיק מהר אחורה. כל הדברים האלה ביחד, נגד יריבה שבאה וחכמה, אז יכול לקחת אותך, אתה יודע, למין מראה שחורה כזאת. אז אנחנו חוזרים עכשיו לדיון מלפני שבוע. שבוע בדיוק. שאני אמרתי לך שאנחנו לא נותנים מספיק תשומת לב לעייפות. ואתה אמרת לי, לא, הם לא עייפים. נכון. מה אתה אומר היום? אני אומר שהיה צריך לזהות שדור פרץ, ספציפית. גמור היום. רגע, ספציפית. אתה רואה מה התגובה בחצי הראשון, אתה רואה שהכל יותר איטי, יותר מסורבל. הם סיעו את זה, נגד אשדוד הוא לא צריך לפתוח הרי, הוא לא צריך לשחק נגד אשדוד, הוא נכנס כי יוריס נפצע. הוא נכנס והוא היה טוב נגד אשדוד. לא, אני אומר, אבל... נגד אשדוד הוא נכנס והיה טוב. זה לא שהם לא זיהו שהוא כבר סחוט. זיהו שהוא סחוט, רצות את המנוחה, אז יוריס הלך לך. נכון. אז כשאתה רואה את זה קורה, אפילו במחצי, תוציא אותו, שים את דן ביטון באמצע, שים בקו ימין את אושר דוידה. אתה פותר את זה. למה להמשיך בכוח? דרך כלל, בחצי השני, בהתחלה שלו הוא היה קצת יותר טוב, אבל אחרי זה הוא עוד פעם חזר לאיבוד הכדור, ראית שהוא היה מאוד עייף. בסוף מאוד זה עייף. היה ממש שלו, כן. הוא סחוט, הוא סחוט לגמרי. ראית את זה ממש מתחילת המשחק ובסוף של החצי השני. זאת אומרת, נגד ריין אין טעם לפתוח איתו אם לא. זה המצב. צריך לנוח. יש גם דרבי, זה לא משחק. הוא פשוט. חייב לנוח. אז אתה מסכים איתי שמתחילה פה בעיה. אבל אני אמרתי את זה הרבה קודם. כשאתה מוביל על קבוצה 3-0 באירופה, או... היו לא מעט משחקים כאלה. לעשות יותר רוטציה, גם אם זה לא בהרכב, תוך כדי משחק. אתה מבין? יופי, זה מתחבר לעוד שאלה נוספת. מגן ימני, אמרת גם פרק קודם. האם אתה מסכים שצריך להביא עוד שחקן? יש זר שאפשר להביא. אם אפשר להביא זר. הייתי מביא בלם. אז זה גם את זה אמרנו פרק קודם. נכון. אמרנו בלם ומגן ימני. אם עכשיו יש שניים, הייתי מביא בלם ומגן ימני. מביא בלטקסה? זה העניין, שעכשיו הבאת את בלטקסה וקצת עושה לך אומס. אתה מבין? אם היית יכול להביא בלם ברמה יותר גבוהה מסבורית, אז, כזה. אם זה לא ברמה יותר גבוהה מסבורית, אז לא. יש עמדה באמצע, אתה לא מזהר באמצע איזושהי בעיה שמתחילה להיווצר? לא. לא, אם, אתה יודע, אם יש לך גם את עידו שחר, וגם ביטון שיכול להיות שם, וגם, ביטון נפצע, וגם גול עשה. כן, שוב, יש פה עומס. לעשה, אתה רואה, הנה, הוא היה חולה. עד שהוא כבר חוזר ללופ של הזה, אז הוא גם חולה. זה לא שכה לבנות עליו, כמו שהדברים נראים. עדיין יש לך מספיק שחקנים. יש לך מספיק שחקנים בשביל העמדות האלה. אני חושב שאם יש לך עמדה של זר, ו... אתה יכול להביא עכשיו שובר שוויון, אוקיי, שובר שוויון ברמה של שרי כזה, כמו שהיה בסיור, ברור שתביא. אני לא יודע אם אתה יכול להביא זר באמת כזה, אז אני אומר... אז אני אומר, אם אתה יכול להביא כזה, אתה לא יכול. אני הייתי... אתה במצב מלחמה, בוא, מי יבוא לפה? נכון, אני מסכים. תחשוב, מי יבוא לפה, מי? איזה בן אדם, אתה היית בא לפה? רק אפריקאים, אני לא רואה אופציה אחרת. לא רואה אופציה אחרת. אפריקאים דתי אתה יכול להביא, אתה גם רואה שבאוקראינה הם באים, זאת אומרת, הם כן הולכים. למרות שזה מצב הרבה יותר שם הם מותקפים, זה אחרת. גבולי, אני חושב שכן אפשר להביא. אחד אתה יכול להביא, לדעתי. אבל אני דווקא הייתי מביא אותו להתקפה. הייתי מביא אותו דווקא להתקפה. איזו עמדה? כנף ימין שיכול להיות חלוץ. כנף ימין שיכול להיות חלוץ. כן. אבל יש לך שם שלושה שחקנים. שלא מתחבר להם. לא, אתה לא יכול לעשות את זה. יש לך את דן ביטון... שהוא בעונה מצוין. דן תזיז לאמצע. רגע, אבל אתה יוצא רומס סתם. למה אני יוצא רומס סתם? כרגע הוא לא יכול לסחק עם פציעה. הנה דור פרץ צריך את המנוחה שלו. אתה לא יכול להביא ווינגר ימני. בצד ימין, אתה לא יכול. יש לך את יונתן כהן, יש לך את אושר דוידה. חלוץ מחליף. יש לך את יונתן כהן, יש לך את אושר דוידה, ויש לך את דן ביטון. היום בדקה 70. חלוץ מחליף, יש לך את ערן זהבי וטורג'מן. ששניהם משחקים כרגע בהרכב, כן? לא צריכים לשחק שניהם בהרכב. תורג'מן פתח נגד חדרה, זה לא עבד. נכון. בלי זה אבי. נכון. פתח ולא עבד כחלוץ. אז אתה יודע, זה לא מדע מדויק הדבר. אבל אז אם הוא לא מספיק טוב לך, אז זה לא מספיק טוב, אז תשחרר אותו, מה אני אגיד לך? לא, אם לא צריך... הוא חלוץ. אם לא צריך עוד אלטרנטיבה. הוא חלוץ. מחרתיים תורג'מן מותח שריר. לא, שלושה חלוצים. אתה יכול... רגע. שנייה, למה לא? יש לך את זהבי, יש לך את תורג'מן, אם אתה צריך עכשיו מישהו כבקאפ, כחלוץ, אפילו יונתן כהן כזה, הוא שחק חלוץ, אוקיי? אוקיי. אתה לא עכשיו תביא חלוץ שלישי, שהוא, זה מיותר. אז כאילו... אל תסתכל על המשחק הזה היום. לדעתך, לא, אני מסתכל בכללי, אני גם... אתה יודע איפה חסר לך? אתה יודע איפה חסר לך? לא. קף שמאל חסר לך.
מה שאמרתי לך אז, כנף שמאל, אתה זוכר עם קום מילסון? כי מילסון... את קיקו ומילסון. נכון, אז קיקו יכול להיות שם, אתה מבין, זה... אין לך, אין לך מה, אין לך מה להביא. הבנתי. אין לך מה להביא. אנחנו נשארים מגן ימני בעצם. אתה צריך מגן ימני, אתה יודע מה אתה הכי צריך? מעבר לשחקנים כאלו ואחרים? נו. שהשילובים יהיו נכונים. כן. שהפילוסופיה תהיה טובה. עזוב, אתה נגד רוב היריבות בליגה, זה לא יבוא לידי ביטוי, אתה יודע, אני ישבתי איתך פה לא מעט, ובסופו של דבר, רוב היריבות, גם אם תעשה שהמגנים ילכו להיות בסוף חלוצים, יש קבוצות שיוכלו את זה. אוקיי, עזוב שלא תראה מזה גול, לא ראית עד עכשיו. אבל בשורה התחתונה, אם אתה רוצה להיות טוב, אנחנו לא מתפשרים על איכות, אני ואתה. נכון? אני חושב אנחנו לא מתפשרים על איכות. זה מתחילת העונה. אנחנו מנצחים, מפסידים, אנחנו לא מתפשרים על איכות. נכון. אנחנו רוצים שהקבוצה תיראה טוב, כך או כך. ואם הייתה מנצחת, היינו מבקרים את זה. אם היא לא הייתה טובה. אין ספק, רגע. ואם היום הייתה מפסידה והיא הייתה טובה, ומגיעה למצבים, הפוך, היינו אומרים בדיוק הפוך. רגע, אין, כאילו, אין עוררין שרובי קין הצליח, כן? בטח ביחס לקודמיו. כן. עד כה הוא הצליח, והוא עדיין בפער של 5 בטבלה, והוא בשמינית גמר קונפרנס ליג. אבל שני המשחקים האחרונים הם דבר ש... אתה יודע, אומרים אחרי הפסדים קיבלנו סתירה. הסתירה הראשונה צריכה להיות אירובי קין אחרי שני המשחקים האלה. חד משמעית. קודם כל אירובי קין. ואין ספק שחקנים לא בסדר פה, ויש שחקנים שטעו ועשו שטויות, וציינת בעצמך חלק מהם ודיברנו על זה, וגם נגד חדרה. אבל הראשון צריך לקבל את הסתירה היום זה אירובי קין. נכון. ואתה שאלת אותי מתי הוא יראה את הדברים שאנחנו מדברים עליהם, הקטע של המגינים והכדור ארוך. ואני אמרתי לך שהוא לא יפסיד, הוא לא יראה את זה כנראה. אז עכשיו באמת, ראינה, זה המבחן האמיתי של רובי קין. גם אני אמרתי לך שעד שהוא יפסיד. האם הוא למד משהו במשחק הזה, או שהוא חוזר על אותם הטעויות? כי אם הוא יחזור על אותם הטעויות, אז אם מימר לא יעניש אותו, ובור חלמה לא יעניש אותו, אז יבוא מישהו אחר. אלפקה, לא יודע, שם אחר שיעניש אותו. מישהו אחר יעניש אותו. תחייב להצחיק טיפה עם כל האווירת דיכאון של הפרק הזה. יבוא מישהו אחר שיעניש אותו, זה משנה מי זה יהיה, מי זה יהיה. אלפקה. כמו מזפרן, מישהו יעניש אותו בסוף, אתה יודע. שם הבטח. אתה מבין? עתיק. איך הוא לא מאמין בליגה איתן כבר, בוא מזפרן? אלי מחפוד. איזה שמות היו פעם של מאמנים. כן. כן, מישהו, אז יבוא מישהו אחר ויקח לו עוד שתי נקודות. זה מה שהיום יש יותר טובים. נכון, ויקח עוד שתיים ועוד שלוש ועוד שתיים ועוד שלוש. בסוף בסייטה כל כן יעקוף לו בטבלה. ולכן הוא צריך להשיג את המסקנות מהדבר הזה, מהאירוע הזה, ולמצוא פתרונות. אתה אמרת ששאלת אותו שאלה והוא הגיב כאילו הכל בסדר. כן, אבל תודה איך זה. שמה הם מחלחלים, נכון. משתמשים בתקשורת בשביל להעביר את המסרים שאתה רוצה. שאלה זה אחרי זה אם אתה בא לאימון ומתקן, או שאתה ממשיך הלאה כמו שעשית עד היום. אם הוא רוצה להראות ויש לו אגו, אם יש לו אגו והוא רוצה להראות שהוא צודק בדרך הזאת. לא, אני חושב שהוא קיבל היום סתירה. רגע. הוא גם היה נראה כזה. רגע. הוא אחד שקיבל סתירה. אם הוא מרגיש שיש לו אגו ושהוא צודק, הוא צריך להמשיך בדרך הזאת, אז הוא... שאלה אחרונה. אז הוא יקבל סתירה מצלצלת בהמשך. שאלה אחרונה ונעבור לשאלות שהן לא שלי. כי במקרה אני רואה ששאלו אותה פה גם בתגובות. נו. מי ששאל דווקא זה סתיו שהוא עד חיפה, אבל אני הוא בחור טוב בסך הכל. אוקיי. מה רע? אנחנו אין לנו בעיה. הוא באמת תכניס את נחמיאס ובלטקסה בדקה 90? כן. מה זה היה הדבר הזה? אנחנו עוד לא הגענו לסוף, אבל כן. מה זה היה? כן. אני הוציא את רביבו. זה בסדר, אוקיי, מגן שמאלי, מגן שמאלי, יאללה, בלטקסה יכול להיות גם מגן שמאלי. רגע. אבל מה ניסה לעשות? הוציא דן ביטון. כן, מה? שמי ירים להם. ביטון נפצע. לא, אז הוא הוציא אותו, שם את בלטקסה. כן, כן. מה? שמה הוא נפצע, מה אתה שם את בלטקסה? לא הבנתי, לא הבנתי, מה זה היה? יונתן כהן בספסל. לא הבנתי. יונתן כהן בספסל. וואו. 1-0. יונתן כהן בספסל, 1-0. מה הסיפור? גם עשה צבע בשיער, יפה כזה וזה, אתה יודע. כן, גם תורג'מן עשה. ראינו שזה לא עזר לו הצבע. לא, אבל מה הקטע? מה אתה עושה עכשיו? חילוף, דקה 90, אוקיי. לא, נחמיאס אולי זה הקטע מהטיק טוק. שהוא אמר אז אם הוא יצטרך נוגח, לא, היה כזה, כן, הוא אמר את זה בעצמו לרובי קין. נכון. אתה רואה איזה רענות אתה מכניס? אני? הוא הכניס את זה בעצמו. הוא אלה את זה, לא אני. הוא אלה, אבל אחרי זה אתה עושה מזה עניין. הוא עושה עניין, אני חושב פה בן אדם, שתגלה לו טיפה זקה וזה נראה יותר נורמלי, והוא עושה את הקטעים, אני קשור לזה. אתה מבין, אבל למה להוסיף את בלטקסה? לא יודעת מה, לא הבנתי. יונתן כהן בספסל, אתה צריך להשוות. לא יודע. טוב, עברנו לפינת השאלות. עכשיו תראה מה שואלים, למה אף שחקן בקבוצה לא מרווח עד לקו? תאזינו ל-30 פרקים הקודמים. יפה. אני זוכר אבל שאלות שהפוך, למה אני כזה ביקורתי? כן.
טוב, יש פה שאלה למה דוידה לא מקבל את הקרדיט, אבל הוא פצוע. פצוע היום, אז הוא לא יכל לשחק באמת. דניאל ברזני שואל, האם מילסון חושב עליי כמו שאני חושב עליו? אני בטוח שכן. מה עם פרפה, תגיד לי? לא משחק כל כך, אתה יודע? או, מה יש איתו? ראית? מה עם פרפה? חוד, גם באמצע, גם בקו. טוב, אדם פרידמן שואל, למה בתחילת המשחק, כשקין ראה שלוחצים אותו, הוא עדיין התעקש לנסות להניע כדור בכל הכוח. דיברנו על זה. זאת הדרך של קין, הוא ככה משחקים כדורגל. לא. אני היה פה דיון לפני, ואמרתי לך, אני לא אפתח דיון שאלות, כי הכל יהיה אותו הדבר, או שכבר נענה על זה לפני שנשאל. למה, זרום? זה כל טוב. אבל הכל דיברנו כבר. תן להם להוציא. טוב, שלומי גרידיש, שהוא גם מועד מכבי חיפה, שואל האם היה נכון מצד בובי קין לפתוח עם ונוברים. הוא כתב בובי, זה לא באמת אני זה. מה אתה אומר? כן, מה זה? איזה עוד אופציה יש? האם זה היה נכון לפתוח עם ונוברים? מה הבעיה בוונוברים? הוא הכי טוב על המגרש. רגע, בוא נסתכל על הספסל. לא, ונוברים היה הכי טוב על המגרש במכבי. שנייה. אלא לא ידידו שחר. שאתה... לא, לא את גולסה. שנייה, בדיוק, כשאתה מסתכל על הספסל, כן. אתה מבין שגם לא הייתה לו ברירה, וגם הוא לא היה הבעיה. כן. אתה מבין? או, הנה שאלה שאתה תאהב, נועם ריבלין. אוקיי. למה שמכבי לא תשחק 4-4-2, כשאחד זהבי משחק חלוץ שני או מזויף? הרי גם ככה הוא כל הזמן יורד לאחור, ככה אפשר להרוויח את תורג'מן כחלוץ, במקום שינסה להמציא את עצמו מחדש, אני מניח שהוא מתכוון לשחקן קו. נראה לי שהסברנו מספיק. אפשר להזין לפודקאסט של עונה שעברה, תבחר איזה פרק שאתה רוצה, דנים שם לא מעט על למה לא 4-4-2 עם זה אבי כחלוץ. אי אפשר להניע כדור ב-4-4-2, רק בוא נענה לו קצת ברצינות טיפה, ב-4-4-2 מאוד קשה להחזיק בכדור, אם רק שני קשרים באמצע, זה אבי לא קשר, הוא יכול לחשוב מה שהוא רוצה, שהוא יורד אחורה טיפה, אבל הוא לא קשר, אתה מספיק מצופף פנימה לאמצע ולא מגיע למצבים, אז מה אתה רוצה? כאילו לדחוף עוד שחקן לעומק, הרי דיברנו במשחק הקודם, שמכבי תל אביב באה בטענות על הארוכים, אוקיי, סליחה שאני חוזר על זה, אבל הארוכים קורים כי כל השחקנים הולכים פנימה, שאין מקום, אין למי לתת הפס באמצע. אוקיי. כשאתה דוחף עוד חלוץ, אז זה עוד פעם גורם לכך שיהיו עוד כדורים ארוכים פנימה. אנחנו לא רוצים את זה. טוב, יש פה הרבה שעות שחוזרות עצמן, שאנשים לא מבינים למה לא היה שחקנים בספסל, כאילו קשרים, אז אף אחד לא היה קשיר בשביל להיות בספסל. זה לא שהוא מבחירה החליט לשים את סייד אבו פרחי ואורי עזו בסגל. עידו שחרר אמנם היה בבלומפילד, אבל סבל מסחרחורות ומחולשה, ולכן יצא מהסגל. גם יעני היה לספסל. יעל גולסה היה חולה. זהו, נגבירו הקשרים. מי עוד יש פה? זהו. כל מי שהיה שיחק, היה לדשא. בדיוק. מה עוד יש כאן? דרך אגב, אבל השאלה שלו... שאלה של מייק קוד. אם ראיתי מזיז, אבל מישהו מהם לעמדה טיפה יותר אחורית, כאילו, מבחינת זהבי וטורג'מן, דווקא את טורג'מן הייתי... נכון. מבחינת הטכניקה והכל. אני דיברנו על זה, וזה לא יקרה, ואל תעשו את זה. לא. אין סיבה. למעברים. הוא עשה את זה, הוא עשה את זה, זה משחק, וזה דווקא יותר, אבל גם לא. לא, אנחנו לא רוצים את זה. טוב, אין לי מושג מה השם הפרטי שלו, הכינוי זה My God, בסדר. האם אנחנו מגלים חוסר גמישות במערך גם כשהוא לא עובד? כן. אני חושב שיש במערך של מכבי המון גמישות, זאת אפילו הבעיה שלה. הרי אתה רואה אתה רואה פתאום את פרץ מקשר אמצע, זז להיות הכנף מצד ימין, במקום שכל אחד יעשה את התפקיד שלו. כמו שאבישי כהן נגיד יהיה שם. ואתה רואה את המגנים שלך נכנסים בעצם להיות קשרים בהנעת כדור, יש שם יותר מדי אי סדר של חילופי מקום. אוקיי, צריך להיות חילופי מקום, אבל שדברים שיתאימו, שיהיו טבעיים, כמו שמגן הולך לעמדה של הכנף, אוקיי? אבל לא שמגן יהיה קשר, יש בודדים כאלה בעולם. אתה מבין? וגם צריך את החיפוי הנכון גם לזה, שלא יקצו אותך במעברים אחר כך בקווים. כן. שואל אותי אלעד רביבו, שאלה לי אליך, זה מפופנה אליי. האם אחרי המשחק של דור פרץ היום, אתה עדיין חושב שגנדי קינדה לא שווה סגל במכבי? סגל הוא שווה, זה לא קשור. אני אמרתי מלכתחילה שאין לי בעיה שהוא יהיה בסגל, הרכב הוא לא שווה, ואם אתה מביא שחקן כזה לספסל, אתה עושה טעות, ואני אמשיך להתעקש על כך, לגנדי קינדה אין מקום בקישור של מכבי תל אביב, ולפרטים, כנסו לדקה ה-80 של המשחק, תראו מה גנדי קינדה עושה מרגע שהוא עלה. זה לא שם עדיין, וזה לא יהיה, זה ייקח איזה זמן, ואני לא חושב שהוא יותר טוב ממי שזה גם מכבי תל אביב. ומי שעדיין חושב שכן, ורוצה להמשיך ולקרוא בכינויים מעליבים לדור פרץ ולקניקובסקי ולדן ביטון, אז זה לא... אז הם לא ראו את כל העונה. אז זה בדיוק, אתם כנראה עם זיכרון מאוד קצר, וזה טיפה כפוי טובה לשאול שאלות כאלה, וגם לקרוא לדור פרץ, חור פרץ. תוסיף גם את... קצת לא לעניין, שחקן שהפקיע אחד עשר שעה עם העונה. תוסיף גם את דן ביטון, שהוא גם אופציה שם.
נכון. תוסיף את עידו שחר שהוא תוצרת בית, אז למה? כן, שאלה של המכבי הזוהם, אתה מכיר אותו? אתה אולי מכיר. אני גם לא מכיר אותו. האם שלישיית אמצע שמורכבת בלי גרזן בשש, אלא עם יוריס, זה בעדיפות, שאלה בעדיפות דן גלזר, יכולה להתמודד עם קבוצות ברמתה של מכבי חיפה? נראה לי שעם גנט הם התמודדו, נכון? מי יותר חזקה, חיפה או גנט? אני חושב שמכבי תל אביב העונה עושה מספרים יותר טובים מאשר מה שהיה להם כשהיה להם גרזן באמצע. כן. נכון? אני מסכים. אז אין שום קשר, אני לא מבין, אנשים נופלים על יוריס. וחוץ מזה, שנייה, וחוץ מזה, כל השלישייה הזאת מחלצת אין ספור כדורים, ויוריס שומר יפה על האמצע, זה לא שהוא רק טכני. זה לא זה. גם הגנתית הוא מצוין. הוא מצוין. טוב, שאלה אליך. אם הוא היה בממדים של, של אפילו מוחמד כזה, הוא לא היה פה. לא היה בארץ. כן, כי התגובות פה הן קיצוניות, וואו. האם מכאן תתחיל דעתך התפרקות? לא אמורה להיות ממש. תומר די, זו שאלה שמופנית אליך, שאלה לאורן. האם לדעתו הקבוצה באמת הייתה בלחץ כמו שזה היה נראה, או שהיא כן שיחקה כמו שצריך את המשחק שלה אבל נכשלה טקטית? זאת הבעיה, שהיא שיחקה משחק שהיא באה מראש אליו. היא לא הגיבה למה שקורה על גר הדשא. זאת בדיוק הבעיה, היא באה עם משהו כאילו זה מה שאני יודע לעשות וזהו, אין את התגובה לתגובה של יריבה. אם קבוצה עכשיו לוחצת אותי בחמת זעם באחד לאחד, גם אם אני רוצה להניע כדור, גם אם אני רוצה לעשות את זה, אני אתן כמה חצים כדי שאחרי זה הם יפחדו ללחוץ אותי, ואז יהיה לי יותר קל להניע כדור. אתה מבין, לא עושים את זה בכוח, זה לא עובד בכוח. אז אתה פשוט באת לא מוכן נגד קבוצה שבאה סופר מוכנה, הכי אמיתי שיש. אוקיי. לא שבאת מבועל, אתה באת עם גישה שהיא לא נכונה. אוקיי. שאלה לסיום של אורי בלולו, נכון? בלולו. יש קשר לשחקן, לא? בלולו. דולב בלולו. ראשון. שחק אצלי. תענה לי אורי, אם אתה קשור את דולב, דולב? דולב בלולו? דולב בלולו, כן, אמרתי. אם אתה קשור את דולב בלולו, אז תכתוב לנו. שאלתו של אורי בלולו, האם אתה עדיין חושב שמכבי תזכה באליפות קל, כמו שאמרת לפני כמה פרקים, קל, עם מלא למדים? כן. אתה עדיין עומד מאחורי זה? אני עדיין חושב שהם יקחו אליפות. מקודם שהבנתי שפודקאסט חיפה שלפני שבוע אמרו שנגמרה עונה, ועכשיו הם אלופים היום, לא? כן, הם אמרו שנגמרה עונה וצריך לתכנן את העונה הבאה. כן, אז עכשיו הם לוקחים אליפות. אז מה? אתה נשאר עקבי ב... אני חושב שכן, אני חושב שמכבי גם אחרי המשחק הזה, שוב, אני אגיד לך את האמת, זה פחות המשחק הזה מפריע לי, כי הסתירה הזאת יכולה להיות טובה. אוקיי. באמת. אם ילמדו לקח. בדיוק. אבל את הלקח הייתי מצפה כבר לראות את זה אחרי חדרה. כן. כי היו שם כמה דברים שכן היו טובים, ורציתי שישכפלו את זה, ואני דווקא הנקודות נגד חדרה יותר מציקות לי. אני יכול להבין מה אתה אומר. הרבה יותר מציקות לי. יכול להבין מה אתה אומר. גם אתה יודע מה הקטע שהיית בר אל המשחק הזה עם 10-4? נותן להם להשתגע, בואו, צאו קדימה, תזמו. נכון. שישה 10-4, שיגמר טקו. מה רע? מקסימום תפסיד 7. מה רע? נכון. אתה מבין את העניין? שחמש זה... גם חמש זה הרבה. עדיין שני משחקים. נכון. אבל עדיין, תחשוב, 7-10 זה סיפור אחר. זה מתמטיקה. טוב, לגבי חיזוק, אני חושב שהמשחק הזה כן ידחוף את מכבי להביא מגן ימני, וגם הם מאוד לא רצו, הם יביאו מגן ימני. אתה בטוח שצריך? אני חושב, אני כן, אני לא מחליט אבל. אני חושב שזה ידחוף אותם, וכמו שאני פרסמתי פה לראשונה בפודקאסט, נועם בן ארוש, יש לי מום עליו. אוקיי. תחושה. הוא פשוט תזכה שגם נראה לי יותר קל לעשות. אוקיי. הוא לא דזנט. אי נוח, הוא דווקא אופציה לא רע. הוא לא זסנו, והוא כן מגן של חלק נוער. הוא צריך שפר כמה דברים. כן. הוא צריך להבין, לא להחיק לאמצע, אבל זה דבר שאתה יודע, האמת שכל ההגנה של מכבי עושה את הטעויות הללו, אז אני לא יכול לצפות את זה ממנו, אלא אם כן הוא... הוא יתקלם יפה בטעויות. כן. נועה בן ארוש, דעתי, זה אופציה שהיא מאוד ריאלית. הוא מצטרף יפה, חושב קדימה, הוא... וגם נראה שהפועל חיפה רוצה למכור אותו, כי הם כזה מאוד לאותים שמנספורד יעקב אחריו, אז לא יפתיע אותי אם זה מה שיקרה בסוף, ואל תשכחו איפה זה נשמע לראשונה. מה עוד? משהו מצחיק קצת לשנות אווירה? היה פה משהו, אמרתי, אלפקה וזה. לא, השאלות. לא, אין פה שאלות, היה הכל פה בדיכאון. שאלות של דיכאון כולם. אופק, יש לך שאלה מצחיקה?
לא? יאללה, נו. שומר על זכות השתיקה. טוב, אני אעשה פה עוד דביש קטן על השאלות. האם יש משהו מצחיק? האמת שלא. הם לא במוד. לא, אין פה משהו לא מצחיק. במוד. אין פה משהו מצחיק. טוב, משחק הבא ריינה. יום ראשון. לא בתקופה טובה. בנוף הגליל. הם לא בתקופה טובה. מה זה אומר? שהם לא, לא כמו בתחילת העונה. אבל אם מימר יודע לעשות משהו זה לעמוד מחורה ולגנוב את הטקו, והוא עשה את זה לא מעט פה מכבי, כולל העונה. נכון. אגב. אבל הם לא בתקופה טובה. משהו שם, אתה יודע, נשבר קצת מבחינת המומנטום. ואפשר. דווקא אחרי ההפסד, אתה יודע, אתה צריך לבוא ברבק ובדקות הראשונות ולעשות את הדברים כמו שצריך, אבל אמרנו, מבחינת הפילוסופיה, לא משנה נגד מי, צריך לעשות קצת את הדברים אחרת. זה בעיקר תלוי מכבי תל אביב נגד ריינה. עכשיו תיכנס לי לנעליים של אדם שמנחש דברים, מה יהיה ביום ראשון, תוצאה. נגד ריינה? כן. 2-0 מכבי. אוקיי. טוב, אופק זה מספיק? זה מספיק, מה שהוא אמר? כן? אפשר סמן וי? מה אתה חושב? 2-1 מכבי תל אביב. אי אפשר לספוג גול. האמת שגם אני חשבתי על זה, אז אמרתי אולי 3-1. 2-0 או 3-1. 2-1 ודפקות לב בסיום, ועצבים, ולא, וכן, 2-1. בוא נראה. קלאסי. טוב, אז ריינה זה הפרק הבא, ואחר כך דרבי. אחר כך דרבי. תשמע, אני חייב להגיד לך שהחודש הזה הוא חג בתחילתו, אנחנו הולכים לסבול פה עד שזה ייגמר החודש הזה. כל שלושה ימים משחק, עוד פעם ועוד פעם. גם לא, גם גמרו אותנו שאתה עושה את זה אחרי חיפה, דחפו אותך ללילה עוד יותר מאוחר. עוד יותר מאוחר ללילה. לא, אחר, גם עזוב את זה. כאילו עד שיש לך גם את השבועות האלה שאין משחקים, אז יש לך גמר גביע טוטו, ואז סיבוב חד של גביע. כאילו במקום שיהיה לך חופש באיזשהו שלב, לא, בוא נעשה עוד משחקים, עוד משחקים. עכשיו אני אומר באמת, מה יש לכם? תשחקו בפברואר. לא מבין את זה. תזיזו אחד לפברואר, אולי כאילו תשחררו גם את השחקנים. כן. גמרתם אותם. לא מבין את זה. תייצר בקשה. איי, באמת. תייצר איזו בקשה משהו. טוב, היה צריך עוד פה אורח היום בפרק, הוא לא הגיע, אנחנו נשמור אותו ליום אחר, טיפה יותר אופטימי, אבל יהיה בקרוב אורח שאתם תאהבו. בסדר? יאללה, נו. בזאת נסיים להיום. אנדר סיום. ביי. להתראות. יאללה.